שמתי לב שיש דברים שהעוד השני לא יכולה לשמוע. זאת אומרת, שדברים שנראים לי כמו פרדות, ואני חשבתי לאחת ההרצאות שלך, שיש שם, כלומר שהמהות של הכל זה לא יודע. איך שאתה, מה שאתה עושה, אתה מגיע מצב שלא יודע. נניח. ככה שהבנתי. לא יודע, כשאני שמעתי את זה, בכלל לא יודע, אמרתי לא יודע, אבל אני חושבתי, לאט לאט, לא יודע, קיבל משמעות אחרת, והפך להיות איזה משהו, אני עדיין לא תופס את זה, ואני לא יכול לתפוס את זה, אבל יש לי משהו שאני מגיע לזה, זוג של פרדוקס שזה מה יקרה זה מה... אני חושב שאנחנו דיברנו פה בשיחה הזאת, היה גם כן פרדוקס, כשזה מגיע לאוזן, יש איזה משהו, מה יקרה זה? כאילו, למה ההיגיון לא מקבל דבר שהוא נגד ההיגיון? מה הבעיה בזה? מה הבעיה לשמוע את זה? כאילו לראות שתי דברים שהם הפוכים אחד לשני, אולי זה סוג של לחץ, זה כמו נגיד שכאילו אתה צריך להקם את עצמך בעצם, וזה גם מאיים על המנגנון הבסיסי שלך. תראה. אם אתה מפוצץ את זה, יכול להיות שיוולד משהו אחר. נכון, אבל אתה עוד לא יודע מה ייוולד, אולי יהיה יותר גרוע. אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה מסתכל במראה, אה? לא יכול להיות יותר גרוע. כנראה שכן. כנראה שכן, יפה. נגיד שאתה מסתכל במראה, ואתה מספר לעצמך כמה אתה יפה. למה אתה חושב שאתה יפה במובן הרעיון לי? למה? כי יש לי ככה ואני ככה ואני ככה, אני לא סתם מישהו. כי אם היית חושב שאתה סתם מישהו, לא אכפת לך שנכנסים בך, כי בסדר, לא, אני סתם מישהו, זה לא מפריע לי. אבל אם אתה חושב שאתה משהו, אז מה פתאום הוא נכנס בי? זה מפריע לי לחשוב שאני משהו. עכשיו, מה שקורה אצלך זה שאתה, יש לך תפיסות שלך לגבי עצמך שגורמות לך להרגיש טוב. אם אתה מגיע לפרדוקס, אז הפחד שלך הוא לא דווקא מהפרדוקס. הפרדוקס הוא לא בעייתי, אבל ראינו שאם אתה תקבל אותו, אתה בעצם מקבל את זה שהתפיסה שלך שגויה. רק מה שקורה שכל הדברים הטובים שהתפיסה שלך נותנת לך נעלמים. עוד פעם, לפעמים... לפעמים אם אתה תסכים לחשוב בצורה כלשהי, אתה מפחד מכך שאם אני אחשוב בצורה הזאת, אז זה יגרום לי... לא לחשוב על עצמי דברים טובים בנושאים אחרים. אני אתן לכם דוגמה. נגיד בנאדם שסובל באיזה משהו. אז אני אומר, מה אתה סובל? מאיזה פחד? מה אתה סובל? אני מרגיש שככה וככה, אוקיי. אבל מה שאתה מרגיש זה אמת או שקר? לא, זה שקר. אוקיי, אז אתה מבין שזה שקר, אז מה הבעיה? אומר, לא, זה מה שאני מרגיש. אז אני אומר, אז תתעלם למה שאתה מרגיש. תגיד, לא אכפת לי יותר מה אני מרגיש. עכשיו, אם הוא יגיד, לא אכפת לי יותר מה אני מרגיש, אז לא יהיה לו רע. הוא מבין שהוא מרגיש דבר שקר. אז למה בכל זאת לא מוכן להגיד לא אכפת לי מה אני מרגיש? כי אם הוא יגיד לא אכפת לי מה אני מרגיש, אז נכון שכל הבעיות ייפתרו. אבל אז עם כל התחושות הטובות של אני מרגיש שאני חכם, אני מרגיש שאני טוב, אני מרגיש שאוהבים אותי, גם זה יעלם. זה אומר, רגע, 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 נכון שאני יותר לא אפחד ששונאים אותי, כי לא אכפת לי שאני מרגיש ששונאים אותי. אבל מה אם זה שאני מרגיש שאוהבים אותי? מה, גם זה ילך? כן, תבחר. מה אתה רוצה? אתה רוצה לא להרגיש את הרע? צריך גם לא להזדהות עם הטוב. אי אפשר להגיד אני רוצה שאוהבו אותי, ואני מפחד ששונאים אותי. אין אפשרות. תמד את הכוונה. Okay. זאת אומרת, כדי להיות מסוגל להכיל את הפרדוקס, תנסה לבדוק איפה אתה מרגיש טוב מכך שאתה מתנגד לפרדוקס. ואם תסכים לוותר עליו, אז תהיה מסוגל להכיל את הפרדוקס. יותר ביותר קלות. אתה הבנת? כן. Okay. מה הבנת? יש לי פרדוקס, אני לא מסוגל לקבל אותו. אני רוצה לבדוק למה אני לא מסוגל לקבל את הפרדוקס. למה אתה לא מסוגל לקבל? אני לא אמרתי את זה, אמרתי משהו אחר. למה אתה לא מסוגל לקבל אותו? כי האין פרדוקס גורם לך להרגיש טוב בדברים אחרים. בשביל לקבל את הפרדוקס אני צריך לוותר על איזשהו משהו שזה חלק מהיסודות שממנו אני מורכב. לא, מהיסודות שגורם לך להרגיש טוב. מהיסודות שגורם לך להרגיש טוב. תראה, זה מאוד יפה מה שהיה פה. רגע, זה מאוד יפה, שנייה. זה מאוד יפה מה שהיה פה. אני אמרתי בהתחלה משהו, ואתה עכשיו חזרת אחריי, וכל פעם הוספת עוד קצת. במובן הטוב, אבל לא מראש אמרת את זה עד הסוף. כאילו, אוקיי, אם אני רוצה לקבל את הפרדוקס, אני צריך לראות למה אני לא מקבל אותו. בסדר, זה ברור. אבל מה העומק שלו? לא רק למה אני לא מקבל אותו, כי הוא חלק ממני. ולא רק הוא חלק ממני, אלא אני רוצה שהוא יהיה חלק ממני. זאת אומרת, אתה לא מקבל את הפרדוקס ביחס להיגיון, כי ההיגיון גורם לך להרגיש טוב. אתה לא זוכר את הפרקינגסון שאמרתי לו, תקשיב, הוא אומר לי, אבל זה משוגע. אמרתי לו, וההיגיון שלך עושה לך טוב?
אם הוא עושה לך תוצרת או מה אתה רוצה? מה אתה כל כך מגן עליו? ההיגיון שלך גורם לך להפגיש רע, אתה זוכר? כן. יפה, אז אתה צריך להחליט, אתה רוצה את ההיגיון, אני לא רוצה את ההיגיון, תבחר. אז אתה אומר, אבל אם אני אבטר על ההיגיון, יכול להיות לי מאוד רע. אבל מי אומר את זה? גם ההיגיון. מה שאני שאומר, שלקבל פרדוקס זה שווה לקבל פרדוקס, סוג של להיעלם ולהיות משהו אחר. וברגע שאני אומר את המילה פרדוקס, אז אני לא מקבל את זה בתור מודע, אני פשוט מתעלם את זה. עוד פעם? ברגע שאני אומר את המילה פרדוקס, אני אומר איזשהו פרדוקס, ברגע שאני שומע את המילה פרדוקס, אז שזה לא הגיוני, אז אני כאילו מפנה אותו. לא מכניס אותו בכלל ל... איזה צליל משמיעה מחיאת כף יד אחת? אתה יודע איזה צליל? היא לא משמיעה שום צליל. עכשיו אני אסביר לך משהו. נכון. עכשיו, הטמטום הוא לא בחידה. הטמטום הוא באלה שאומרים חוכמה בחידה. זאת אומרת, אומרים, יש כאלה שפתרו פרדוקסים. איזה פרדוקסים פתרו? איזה צליל משמיעה מחיאת כף יד אחת? וכל מיני קשקושצות כאלה. עכשיו, להם זה נראה כפרדוקס. אבל זה לא פרדוקס, זה רק טיפה תהיה הגיוני, אתה תמיד שאין פה שום שאלה. פרדוקס זה משהו אחר, פרדוקס זה דבר ריפוחו, שמחויב דבר ריפוחו, לא שאני ממציא שאלה, ואז אני אומר, יש לי פרדוקס, לא. שאתה מבין ב-100% משהו, ואתה מבין ב-100% הפוך, ואז אתה מסתחרר. זה פרדוקס. פרדוקס פירושו שאתה בטוח במשהו, ואתה גם בטוח בהפך שלו. זה פרדוקס, חוץ מזה זה לא פרדוקס, זה סתם חוסר הבנה, זה לא פרדוקס בכלל. אבל למה יש לי פרדוקס? אני אגיד, יש לי פחדים, ואני רוצה להתמודד איתם, ויש לי פרות קדושות שאני רוצה לשחוד אותם, ואחד התכונות שאני חושב שהשופט צריך להיות צריך להיות אמיץ, כדי שאני אוכל להתמודד עם הפחדים שלי, אז אם אני אמיץ, אז הפחדים כבר לא מנהלים אותי. אז איפה הפרדוקס? שאני מתגבר על הפחדים הוא צריך להיות אמיץ, ואם אני כבר אמיץ, אז אני לא צריך להתגבר על שאני לא יודע מה לעשות. אז תבין, שאתה לא יודע מה לעשות, זה לא פרדוקס. בשבילי זה פרדוקס. פרדוקס זה משהו אחר. פרדוקס זה מצב שבו אתה בטוח בשני דברים מנוגדים. אבל פה אתה לא בטוח בשני דברים מנוגדים. פה אין לך קונפליקט בראש. אתה פשוט במצוקה, כי אתה לא יודע מה לעשות. משהו לא הגיוני. אתה במצוקה כי אתה לא יודע מה לעשות. כי אתה לא יודע מה הפתרון, אבל זה לא פרדוקס. לא, פרדוקס זה משהו אחר, אני מסביר לך. פרדוקס זה משהו אחר. פרדוקס זה משהו אחר. זה כמו אם אני מחוץ לבור, אני אוכל לשלוח חבר לתוך הבור כדי שאני אוכל לטפס החוצה. משהו כזה. פרדוקס זה... ראית? אם דבר... ראית מה אמרת עכשיו? כן, אני אגיד לך פרדוקס. נו. זאת אומרת שאם דבר אין לו הפך, אני לא יכול לתפוס אותו. ודבר ביפוחה, אני גם יכול לתפוס אותו. אל תמציא לי עכשיו. למה? למה? בפשיטות, פרדוקס פירושו שהמוח שלך בטוח בשני דברים מנוגדים. אני בטוח שאני אוהב ללא תנאים, ואני גם בטוח שאני שונא ללא תנאים. אז אתה בפרדוקס. מה שאתה אומר זה לא פרדוקס, זה בעיה. זה לא פרדוקס. בעיה לא הגיונית. לא, זה הגיונית בעיניך. בעיניי. כרגע. כרגע. יפה. יפה. טוב. הלאה. אז איך מתגברים על זה? להפוך להיות לא הגיוני, אז לא מבין לך. מה לעשות? תשובה. איך אני נותן לה... תשובה. מה? להכיל את זה, כאילו... מה להכיל? נניח כמו שדיברנו מקודם על ה... לא, לא, אוקיי. בוא תיתן דוגמה עכשיו. איזה פרדוקס יש לך שלא מצליח לפתור אותו? נניח, דיברנו בסוף הפגישה... תראה, הדרך היחידה לא לפחד זה על ידי שלא תפחד. נכון? כן. איזה פרדוקס. כן. איך אני יכול... אבל אני אמרת שזה לא פרדוקס. לא, בעיניך, זה נראה כפרדוקס. תראה, קודם כל יכול להיות. נכון, ולכן, אני לעולם לא אוכל לא לפחד. זה הפתרון של הפרדוקס. אין פה שום סתירה. כדי לא לפחד, אתה צריך לא לפחד, ולכן, אם אתה מפחד, אז אתה חייב להמשיך לפחד. זה גם תשובה אפשרית. אין פה פרדוקס. רגע, זאת גם תשובה אפשרית. אם היית מבין ב-100% שכדי לא לפחד, אתה חייב לא לפחד, אז היית בטוח שאתה לא יכול לא לפחד, אז היית משלים מזה שאתה מפחד. אז אין פרדוקס, אין פה דבר מפוחו. אם היית בטוח שאתה חייב לפחד, אז למה אפריע לך שאתה מפחד? לא, אין פה שום פרדוקס. פרדוקס זה משהו אחר. אז מה זה? פרדוקס זה משהו אחר. מה? איך אתה קורא לזה? אתה בטוח במאה אחוז שאתה חייב לפחד? אתה מפחד? נגיד פחד, אתה מפחד? כן.
אתה חושב, האם אתה בטוח שכדי לא לפחד, אתה חייב לא, כדי לא לפחד בכלל, אתה חייב לא לפחד בכלל? או שאתה חושב שכדי לא לפחד בכלל, מספיק שלא תפחד קצת? תראה, כדי לא לפחד, אתה צריך להיות אמיץ להתמודד עם הפחדים. אמת? כדי להיות אמיץ להתמודד עם הפחדים, לא צריך לא לפחד. אבל אתה מפחד. ואם אתה אמיץ, אתה כבר לא צריך להתמודד. נכון, אם אתה כבר אמיץ, לא לפחד מהפחדים, אז אתה כבר לא צריך להתמודד איתם. ולכן, ולכן, אז מה זה אומר? עכשיו, האם אתה חושב שיש לך דרך לא לפחד מהפחדים בלי להתמודד איתם, כדי שתוכל להתמודד איתם? כן. אתה שמעת מה שאלתי? כן. מה שאלתי? האם יש דרך להתמודד עם הפחדים בלי להתמודד איתם? כדי ש... לא, כדי שלא תפחד מהם, אז תוכל להתמודד איתם. אבל אתה רוצה להתמודד עם הפחדים. עכשיו אם תהיה אמיץ, אם יש לך פחד בעוצמה 100 ואתה אמיץ 80%, אתה לא יכול להתמודד עדיין. ולכן אתה צריך להיות אמיץ 100%. זאת אומרת, אתה צריך 100% לא לפחד כדי להתמודד עם הפחד שלך ב-100%. אבל אני שואל, האם אתה מפחד? כן. האם אתה רוצה להשתחרר מהפחד 100%? כן. האם אתה חושב שאתה יכול לא לפחד ב-100% כדי שתהיה מספיק אמיץ להתמודד עם הפחד ב-100%? אני יכול להתמודד בחר ה-20%, אבל זה סוג 1%. ואיך מ-20 תגיע ל-21? איך תגיע ל-21? כדי להגיע ל-21, אתה צריך אומץ 21. אבל כדי להשיג אומץ 21, אתה צריך לא לפחד 21. כי איך אתה יכול לעשות את הטרנספורמציה מעבר ל-100% להוסיף עוד 1%? נגיד שאתה עמיד 80%, אז אתה יכול להתמודד רק עם 80% מהפחד. מאיפה הבא 81%? תשובה. יכול להיות שזה לא אפשרי. מה אתה חושב? זה אפשרי או לא אפשרי? שזה אפשרי. איך זה אפשרי? אני מכיר אנשים שפחדו והם לא פחדים. לא מפחדים. לא מפחדים. לא מפחדים אותו דבר. אולי גם בהתחלה הם לא פחדו ורק הם סיפרו לך שפחדים. נו, אז זה לא אומר כלום. אבל עכשיו אותי אני מכיר, אז... מה? אתה יכול להגיד... לא, אבל בהיגיון. איך בהיגיון אפשר לפתור פחד בלי שאתה פותר אותו? כאילו כדי להתמודד עם הפחד שלך, אתה צריך לא לפחד להתמודד, אבל אתה מפחד להתמודד. אבל אני שאלתי אותך, אתה שואל אותי, אני אין לי תשובה. לא, אני מנסה להעביר לך מסר, שאם תהיה בטוח ב-100%, אז לכאורה יש פרדוקס. אבל אני אומר לך, שאם תהיה בטוח ב-100% שאתה לא יכול לפתור את הפחד, גם אז לא תהיה בעיה. אם תהיה בטוח ב-100%, יש לי פחד ואני לא יכול לפתור אותו, אז זה גם אין שאלה. אין פחד? יש פחד, אבל לא בעיה יותר. זאת אומרת שאם אני... כי אתה לא רוצה לשנות אותו. המסקנה שאני לא יכול לפתור את הבעיה, אם בעצם מעלימה את הבעיה? כן, אם אתה בטוח ב-100% שאני לא יכול לפתור את הבעיה. ולכן אין פה פרדוקס. מה? למה זה ככה? או למה אני אומר שזה ככה? למה זה ככה? זאת המציאות, מה אתה רוצה? תבדוק. זאת אומרת, למה זה ככה? האדם יביא... זה ככה. עיוור. כן. אז אם יודע שלא יכול להחזיר את העיניים, אז לא יפריע לו? אם הוא... כן. כן, תבדוק. רוב העיוורים דרך אגב לא מפריע להם שהם עיוורים. כן, זה שלב. לא, לא באיזשהו שלב. רוב העיוורים אף פעם לא יפריע להם שהם עיוורים. לא, רוב שתיים העיוורים שפילו נהיו עיוורים. כן, לא, קודם כל רוב העיוורים לא יפריע להם בכלל שהם עיוורים, כי הם לא יודעים שהם עיוורים. מה, הוא לא רוצה לראות? לא, הוא לא יכול לדמיין מה זה לראות, אז הוא לא יכול להרגיש רם איזה שהוא לא רואה. יש אנשים שבאים ואומרים, תשמע, אפשר לראות, וזה, ו... בסדר, אז זה כמו שמישהו יגיד לך, יש אלוהים, הוא נתן את התורה בהר סיני. בסדר, אז אתה מספר לי, מי אמר זה נכון? בסדר, אבל השאלה כמה בן אדם מאמין, זה לא משהו רואים. בסדר, יש פה איזשהו משהו, למעשה, בכל תחום... כמו שאומרים לך, יש גן עדן, אם תלמד תורה, תיכנס לגן עדן. בסדר, אני לא רואה את זה, כשאני אראה את זה, אני... אם הוא מופיע את השכל. מה שפורץ על העיוור שהוא בדיכאון בדברים אחרים, מה שהוא שומע, מה שהוא מרגיש, ואז הוא מלביש את זה על אני לא רואה. זה לא רק בגלל שהוא לא רואה, הוא לא יודע מה הוא צופה, הוא לא יודע בכלל מה אין לו. אם אתה לא מסוגל לראות את עצמך רואה, אז זה לא רע לך מזה שאתה לא רואה. אבל זה לוקח אותך לכל מקום. כל רע אתה מסוגל לראות את עצמך רואה, אז רע לך מזה שאתה לא רואה. אבל אם אתה לא יכול לראות בדמיון את עצמך רואה, אז אתה לא יכול לראות לך מזה שאתה לא רואה. יש פה בעיה שאני מנסה להבין. לא מגיע לך תשובה. מה אמרת עכשיו? שיש פה בעיה, אני לא מבין. פחד מהמוות, נגיד. אני חושב שיש פה בעיה. עכשיו, תדאג יותר, זה לא יש פה בעיה, תגיד לי יש. לך יש בעיה, זה לא יש פה בעיה. מי אתה שתחליט שיש פה בעיה? דבר על עצמך. אני לא יודע, אני לא יודע.
מה זה יש פה בעיה? איפה אתה רואה פה בעיה? איפה פיל? תראה, אבל יש פה פיל. לא, לא, אתה רואה פה פיל. איך הגעת לזה שיש פה בעיה? אתה כרגע נראה לך שיש פה איזה בעיה. אבל למה אני צריך להציב על זה? נניח אני אומר כי אין לי כוח, כי אתה עושה לי פרדוקס בראש. אני לא רואה פה פיל. הוא אומר לי יש פה פיל. אני לא יודע איך להתמודד איתו. אם אתה אומר, תראה, אני מדמיין פיל, רק הוא מדמיין פיל, מה להסביר לו? יש פה פיל. אני חושב, אולי אני משודע שלא רואה את הפיל. אני נכנס לפרדוקס, אני מסביר לך. אני חושב שאני לא רואה שיש פה בעיה. שאם לא אכפת לי מה אתה רואה, שאתה אומר יש בעיה, ואני לא רואה אותה, אז אתה בבעיה. כי אני לא יכול לתת תשובה למשהו שלא הבנתי. אם אתה אומר אני מדמיין שיש בעיה, אוקיי, אני מבין, אוקיי, הוא מדמיין שיש בעיה. אז אני מדמיין איזה בעיה, אוקיי, בוא נדמיין שיש בעיה, בוא נראה מה עושים. דמיין, יש בעיה, כובדה, איפה הבעיה? אתה לא מבין מה הוא רוצה. לא יכול, לא יכול לעזור לך. זאת אומרת שאתה חושב, זה עוזר לעצמך. זאת אומרת, יש לי, ואתה אומר, אני חושב שיש בעיה, זה גם בעייתי. אל תחשוב שיש, זאת אומרת, אני חושב שיש בעיה, זה עדיין יש בעיה. לא, לא. לך יש בעיה. דבר עליך. אני לא רוצה, אל תשמור על מרחב, בבקשה. זה גם ספר יפה. זה כמו שה... יש מרחיק את האש, מרחיק את האש, שיושב שם בצד, אל תתקרב אליי. האם אתה מרחיק את האש? כן. מה אתה מבין? תגיד לי, אתה באמת חושב שיש בעיה? בוא נדבר על זה, אתה באמת חושב שיש בעיה? אולי אין בעיה. אם אין לי את הספר, אין בעיה? אתה באמת, אמרת יש פה בעיה. אתה באמת חושב שיש בעיה? מבחינת השכל, השכל חושב שיש פה בעיה. אתה באמת חושב שמבחינת השכל יש בעיה? אולי מבחינת השכל אין בעיה. אז מי מדבר? אתה בטוח שמבחינת השכל יש בעיה? אתה בטוח שיש משהו שגרם לי להגיד את זה. אתה גרם לי להגיד את זה? אז לא הייתי אומר את זה, למה אני אומר את זה? תראה, מה יותר מדויק? מבחינת השכל יש בעיה, או מבחינת השכל שלי כרגע, לי נראה שיש בעיה? מה יותר מדויק? מה אתה מדבר בשם אחרים? מבחינת השכל יש בעיה פירושו, כל מי בעולם שיש לו שכל יש לו בעיה. מה אתה מחליט על שכל של אחרים? תגיד לי כרגע, בשכל שלי, נראה לי שיש אולי בעיה. מבחינת השכל יש בעיה. מה אתה יודע מבחינת השכל? למה אתה רואה את כל השכל, אתה מבין את כל התהליכים? מה אתה חושב שיש בעיה? מה אתה מבין? כשאתה אומר לי לומר שאני מבחינת השכל שלי כרגע, אני חושב שיש בעיה, אז אני שם פרופורציה לדבר הזה. זה יותר מדויק. יותר מדויק. אמת או לא אמת? אמת. אז מה רצית לשאול? זה בעיה כל כך קטנה, עכשיו אני רואה את זה. אין טעם לשאול את השאלה. פרופורציונית למה שראיתי את זה מקודם. מה רציתי? למה חשבתי שעכשיו יהיה לך ביותר קשה? זאת אומרת, לי באופן אישי כרגע יש בעיה. זה לא סתם איזה בעיה בחוץ. עד רבה, כשאתה מצמצם, זה יכול להיות שיהיה בעיה יותר קשה. זאת אומרת, זה לא סתם יש בעיה. לא, לא, לא. לי באופן אישי כרגע יש בעיה. זה הרבה בעיה, זה הרבה בעיה יותר רציני. זה יפה, אבל איך שזה כאילו... לקחת את זה לצד אחד ולקחת את זה לצד אחד. רציתי להראות לו שיש שני צדדים. לא, זה יפה, זה כאילו נופל. אתה יכול להגיד, זה רק לי כרגע. אתה יכול להגיד, מה זה רק לי כרגע? דווקא לי כרגע. במיוחד לי כרגע. טוב, מה רציתי לשאול? רוצה לשאול? דיברת על הפרדוקס הזה. כן. שבשביל להתגבר על הפחדים צריך להיות אמיץ, ואם אתה כבר אמיץ, אז אתה בסוף להתגבר על הפחדים. בשביל להיות חכם, אתה צריך ללמוד, ואם אתה יכול ללמוד, אתה כבר... זה לא אותו דבר, זה לא אותו דבר. אם אני מסוגל לכם לקחת את הספר שלך, ולקרוא אותו ולהבין אותו בבת אחת... אבל זה פונקציה של ידע, אתה יכול להגיד, כדי לדעת משהו, אני צריך יכולת למידה, אני עוד לא יודע, עכשיו אני אדע עוד משהו. יש לי את היכולת לדעת, יש לי את הידע בפוטנציאל, עוד לא מימשתי אותו. והאומץ זה לא פונקציה של משהו אחר? אומץ. של משהו אחר, אבל זה לא אומר שכדי לדעת עברית, אתה צריך לדעת עברית. כדי לדעת עברית, אתה צריך להיות מסוגל לדעת עברית. זה לא אומר
שאני אוהב... כל אחד בסוג, אבל... זה לא אומר שאני אוהב מה שכתוב. בשורה התחתונה, תקשיב. שיש לך פרדוקס, לא משנה מה הסיפור שיש לך בראש, תבדוק על מה מונשן הפרדוקס, האם זה נכון או לא. מה הפרדוקס? כדי, אני מפחד, האם באמת אני מפחד? דוגמה, אני מפחד, וכדי לא לפחד, אני צריך לא לפחד. אני מפחד, האם זה אמת? האם אני רוצה לא לפחד? האם כדי לא לפחד צריך לא לפחד? תבדוק את זה. כל פשוט תבדוק את הנחת היסוד. ואז לא חשוב פרדוקס. לא משנה מה הפרדוקס, פשוט תבדוק את הנחות היסוד. אני מפחד, ואני לא רוצה לפחד. זה הכל הנחות היסוד, הנחה הראשונה שאני מפחד. הנחה שנייה שאני לא רוצה לפחד. הנחה שלישית שאומרת שכדי לא לפחד, אני צריך לא לפחד. מי אמר? תבדוק את הנחות היסוד. הבנו? רגע, כדי לא עומד בעליך, צריכה לאהוב אותו. ולך אני יכולה לאהוב אותו. אם תאהבי אותו, אז תדעי איך זה לאהוב אותו. כן, מה אתה אומר? מה אמרת בו בעצם? שלא משנה מה הפרדוקס יש לך בראש, תבדוק את הנחות היסוד שלו. לא זאת אומרת שאין כאן פרדוקסים? זה רק אני לוקם לזה במשקל של פרדוקס? יפה, יפה, יפה. אמרת נכון, אין שום פרדוקס. אני עוד לא נתחלתי בפרדוקס. נתחלתי באנשים שלא מבינים ברור שיש פרדוקס. אני עוד לא נתחלתי בפרדוקס. מה ההגדרה של פרדוקס? שהוא בטוח בדבר והיפוכו. שיש שני דברים, שיש קונפליקט, משהו שלא מסתדר. אוקיי, פרדוקס בהגדרה זה קונפליקט. לא, בסדר, השאלה מעוצמת הפרדוקס. לא, כי הוא אמר בהתחלה, זה לא הגיוני. כאילו, הנחת יסוד שלו, כשהוא אמר, זה קפץ אפשר להגיד, בכלל, ההיגיון הוא המחויב, וההיגיון זה המחויב. השאלה מעוצמת הפרדוקס. לא משנה, בכל מקרה, אני מאחל לך שתפגוש את הפרדוקס, תשתחווה, אם לא תשתחווה, לא תהיה לך ברירה, תצטרך להשתחוות, תשתחווה, ותתקדם קדימה. כרגע עוד לא הגעת לשום פרדוקס. אוקיי? אוקיי.